Oh my god, הרגשתי, ראית? דווקא תכלס, למה אתה משחק פורטנייט? כי גל שיקר על כולנו. הוא אמר שהוא התקין פורטנייט והפורטנייט לא עובד. הוא נותן לך אחת עם המרפק, אחי, אתה לא מכיר אותו. קיצר, גל, למה אין פורטנייט במחשב? חשבתי שוב, אולי? נדבר על זה עוד פעם. גל, רגע של כנות, גל. קונספירציה, אוקיי? גל אוהב Call of Duty, ואנחנו לוחצים עליו לחזור לפורטנייט, והוא לא רוצה לחזור לפורטנייט, אז הוא עשה שם איזה בעיה בתיקייה, מחק שם איזה קובץ, ועכשיו הפורטנייט לא נפתח. מה, אין פורטנייט, לא עובד, אחי, לא עובד פורטנייט, לא עובד. אם הייתי מבין במחשבים, אחי, הייתי פותר את זה, אבל אני לא יודע כלום. סתם, היינו איזה משהו מעניין באינטרנט, אז החלטנו לעשות את זה פה בישראל. מה קורה חברים, אז ככה, כמו שראיתם לפני שבועיים קיבלנו את המדפסות המגניבות של HP שאיתן יצא לנו למלא את כל המטבח בתמונות מגניבות שהדפסנו ישירות מהפלאפון. עכשיו שמנו לב ששתי חברות טובות שלנו התלהבו מאוד במדפסות, אולסיה וליאל, אז החלטנו להפתיע אותן. מה זה? תפתחי, תפתחי, זה מדהים. אני הייתי מפחדת. אני לא מפחדת, חכי רגע. לא, תפתחי את זה לאט. תפתחי את זה לאט, למה יכול להיות שזה פתאום יקפץ עלייך! מדפסת! את רצית אחת כזאת? ברור! היא דיברה על זה! מה זה, של אייפון? כן, זה המדפסת HP ספרוקט, זה מגניב. זה מגניב. מתן עטף את זה! נכון, אני עטפתי את זה. מתן עטף את זה. ראיתי בסטורי שעטפת מתנות, אמרתי בדוק הם מביאים לי משהו. לידור הגמור הזה אצלי, תקשיב טוב. הוא הוציא להם עוד סטורי עם HP ספרוקט למטה. וכאילו הוא תמונה של מתן, אתה אומר, תגידו, אתה לא מעלה את זה. לא אחי, הכל טוב, בסוף למזלנו הוא לא העלה. אני בדיוק נכנסת להתקלח, תיזהר לעשות לי משהו. לא מבין, סבבה, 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 לא קיבלת אותו? אומייגאד. נשבעת שאני מפחדת. אומייגאד. לא, אבל נשבעת שאני מפחדת. אני קצת לא סומכת עליכם לאחרונה. למה ככה? כי שר אמר שהוא ימתח אותי, ואני תמיד מחכה. אבל כבר מצחנו אותך, קל למתוח אותך, זה היה הכי קל שעשיתי בחיים שלי. יואו, לכבוד חג המולד. את לא רואה איך מתן מחופש לסנטה קלאוס? כן, הו. דחשי מה זה, את יודעת בחייאת. זה נראה כמו בוסם. זה בוסם? לא. רמז, אוקיי, רמז, זה אני הרגתי. רמז, זה מדפיס דברים. רמז, רמז. זה ברור מדי. לא, לא, אחי, צריך להשאיר מורפל. חושב שהרסתי את האייטם. צריך להשאיר את זה מורפל. זה HP ספרוקט. יו, איך אני אוהבת מתנות. יו, ולעשה תמונות. מה זה הקופסה הגדולה? תכף נגלה שר. זאת מתנה שאמרנו, היא סטודנטית. היא צריכה את זה. היא צריכה את זה. זה מטסת? אומייגאד! בחיי שרציתי לקנות כזה כשהתחלתי להיות סטודנטית. זה חלפתי. אני יודע, זה כל מה, רק להתחנן לאנשים שהדפיסו חברים. באוויר, שרוני לא תכנס, באוויר. כן. רוני, שמי את הפה שרף. שלום. שלום. מה קורה אופק, הכל טוב? מה קורה אופק? מה נשמע? מה אמרת על עד כה? כלום. כלום כלום? כלום. באמת? צריכים לשמור על הסוד? עכשיו כמה היא צופה בבלוגים בתכלס? צופה. באמת? מההתחלה היא צופה. ואת כמה אמרנו? ב-17.5. טוב חברים, אנחנו נמצאים פה עם אופק. בחור רנדומלי לחלוטין שפגשתי בקניון, והוא אמר לי שיש לו ידידה טובה שפשוט ממש אוהבת את הבלוגים שלנו, אז החלטנו להפתיע גם אותה. אני נראה כאילו גנבתי, קלבתי מתנה מילד חולה, ככה אני נראה. איזה קרום אנחנו פה. קצת צפוף פה הייתי אומר. מתן, בוא! אומייגאד! מה העניינים? מה קורה? לא שאלת אם אתה רוצה להשתתף בבלוג. שזה אלתי! כן? אני רוצה.
אנחנו הפתענו, מה קורה? קודם כל. אני פגשתי את אופק בקניון, והוא אמר לי שאת צופה בבלוגים. ובדיוק היינו בחלוקת מתנות, אז אמרתי למה לא? טוב. זה בסדר מבחינתך. סתם, אז הבאנו לך מתנה. לגלות לך מה זה? זה מלא ספרים. כן, זה המדפסת שגם אפשר להתחבר לך לטלפון, אבל זה יותר קומפקטית, מכירה את זה? לא. אני רואה את בבלוג שלו. את עוד לא עוקבת באמת. בואי נראה. אני עוקבת אחרי. אני יואו. הנה, עשיתי זה שוב. מה קורה, אמא של יור? אני אגיד לך מה, אנחנו דפקנו על מלא דלתות את המחילים שפתחתם. עכשיו תגידי, איזה גבר סרקה לי זו? איזה גבר סרקה לי זו? יופי, יש לנו את זה. יש לנו את זה, יש לנו את זה. עכשיו, את צריכה להתין את זה כזה שעתיים, אנחנו נחכה, אוקיי? אם אפשר קפה. אז הלאה, חברים, אני אסיים את הוולוג שלי. אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. תודה רבה לחברת HP על המדפסות ועל הזרימה. בזכותם פינקנו אנשים שאנחנו אוהבים, וזה היה אייטם מגניב לגמרי. אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן, כל מי שרוצה מוזמן להיכנס ולהתחדש. תעופו עם הדמיון שלהם, תעופו. שימו את זה על הבחורה של הטלפון, שימו את זה על לוקר, שימו את זה על המצח. על המצח. שאלה ותנק לרוני בן דוד. רוני, תודה רבה שאת צופה. אתם מוזמנים להיכנס לתמונה האחרונה שלה ולעשות לה לייק, שתרגיש אותנו, שתדע שאנחנו פה. פתאום לא תבין מאיפה זה בא לה. כל הלייקים, תראו, ומה קורה, מה קורה? תירשמו כמנו, תפעלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים. לאהבתכם.